לאלפי החברים שאספת בדרך, ואני יודע על אלפי חברים, כי אחד כמוך זה רץ לאורך כל הדרך וכל השנים, לא ראיתי אחד או אחת, או אתה יודע, היום במגדרי הזה, כבר כל המגדרים שבעולם, 28 המגדרים שבעולם, שלא יקומו עליי את זה, אתה יודע, היום לא מסתכסכים עם המגדרים, אני צוחק, אני, כמו שאתה רגיל, אני הולך לקטטה, שמצא מילה רעה אחת, חוץ מהכתב של וואלה, דוד ורטיים, שאתה יודע, בכזה, אז אתם עובדים אצל אלי עזור, כולל חברים טובים שלי, כן? שמשדרים איתי בגלי צהל, לא בגלי צהל, שמשדרים איתי בערוץ 14, ששידרו איתי בגלי צהל, שהכירו את המערכות האלה, כולכם בסוג של עליבות, של איזושהי התרפסות. אז אתה דוד ורטיים מזרחי, דוד ורטיים מזרחי, שמקבל שכר מאלי עזור, והשני והשלישי, אז איך אני אגיד לך, דוד ורטיים? יש לך מיקרופון ויש לך יד, אז אני, גם לי יש מיקרופון, ואני לא פותח עליך. אז תתבייש לך, דוד ורטיים. אין לך טיפת כבוד ומוסר למיקרופון שאתה מחזיק, לעת שאתה משחרר איתה. והנה, אתה יודע, אתה יודע שאני, איך אומרים, לא מתעסק, איך אומרים לי בברנג'ה, לא מתעסקים איתו, הוא הרי בכתב של הצהוב. אז הנה, אני אומר לך, תעשה מה שאתה רוצה, אבל אל תפגע באנשים שבעשר אצבעות בנו את עצמם, שהרקורד שלהם, שהאינטגריטי שלהם, שהמסלול חיים שלהם מוביל אותם. אז אלי עזור הוא באמת הדמות של אדם שיכול להחזיק בן אדם כמוך. אכן אתה יכול להיות משרתו של אלי עזור, והוא אכן יכול להיות הבוס שלך. וכשאתה תכתוב את המילים האלה על אדם כמו דני, כמו אחרים, אז דוד ורטיים, זה יגיע אליך עוד כמה דקות, אני אראה את הציוצים שלך, מציע לך, אני לא אכנס לך לקרב ציוצים, אבל תתבייש לך, דוד ורטיים מזרחי. דני, אחרי שזרקנו את זה... כן, אז הרוב היה חיובי. לא, הכל היה חיובי. מה שאמרת, אין ספק. לא, והיה עוד אחד שאני לא אגיד את שמו, שגם זרק איזה משהו, שום דבר, הכל בסדר. לא, הכל בסדר, אנחנו יודעים לספוג את ה... אנחנו יודעים לספוג כמות האהבה. הכמות שקיבלתם מכל הכיוונים, וכמו שאתה אומר, הרבה חברים, ולא רק חברים, גם אנשים אמיתים למקצוע. ראיתי... מכל הכיוונים, אבל באמת מכל הכיוונים. יוסי יהושע, חברנו, נו. שלח לי הודעה בבוקר, אני רואה את ערוצי אלג'זירה האלה, 12, 13, אני מתעסק עוד בבוקר, אבל אני, אתה יודע, בבוקר אני מכין סנדוויצ'ים לילדים, חלק מהאהבה שלי זה לנסות להכניס כמה אהבה שלי של הבוקר בסנדוויצ'ים לילדים. אני חותך את המלפפון חמוץ בדק, ואני שם את הגבינה הצהובה בצד, זה חלק מהעניין. קצת זיתים טובים. קצת זיתים טובים, לא, כל אחד זה, אני בגלל זה, זה סוג של, לפני שאני מתחיל לדבר ברדיו, אז בין 6 ל-7, אני מכין את הסנדוויצ'ים, ואני מנסה לדחוף שם כמה שאני יכול, שכשהוא פותח את הסנדוויץ', והרי אני אוכל אותו בביס אחד, יואב שלי, או יעלה, אוכלת רבע ממנו, אבל שאיזה קצת אהבה יהיה בפנים, אז אני מקבל איזה אס-אמס מיוסי ואומר לי, שמע, תפתח את הטלוויזיה, תריץ טיפה אחורה. אני אומר לו, מה, זה מטמא לי רגע את הבוקר, את הרגש, תן לי שנייה אחת לגמור את הסנדוויץ' של הילדים. ואז אני רואה את גאול האבן, לא פחות ולא יותר, עם ההוא, עטילה האוני, שום פלפי הזה, פותחים ג'ורה, גאול האבן. לא פחות ולא יותר, מצרה, זועקת, חמאס, גאולה אבן שר, גאולה אבן שר. על מה זה היה? על המינוי שלך. וואלה. גאולה אבן שר. גאולה? על המינוי, גאולה, כן, כמובן. גאולה שלנו? גאולה שלך, לא שלי. ועטילה האוני. מפתיע, כי הייתה עמיתה שלי ומכירה אותי. אנחנו לא מפחדים ממכם. אני בכל אופן לא מפחד ממכם. ואם אתם תקעו, אתם תקבלו חזרה, כי נגמרו ימי השקט. שקט הוא רפש. אני גדלתי בתנועת ביתר, הייתי מפקד גרעיני הנחל של ביתר, הייתי מפקד מעוז לוד של ביתר. אני יודע לשיר את שיר ביתר מגיל 12, מגיל 11, כבר אני לא זוכר. שקט,
שקט ורפש, לא. בתוך השיר יש את זה, אבל ולכן אני אגיד לגאולה אבן, שבי בצד, שבי בצד, מי קנה לך, מה התקבל תמורת המינוי שלך שם? מה בעניין הזה? וורטיים, אני יודע איך הגעת ומה נתת בתמורה. אני מת על השפה הזו שלך. ועטילה אוני, עטילה אוני, אתה תדבר על דני זקן, איש של אמת. אתה תדבר עליו. אני לא יודע מה הוא אמר, אני אלך לראות, אבל הוא שלח לי הודעת ברכה, האיש הראוי במקום הנכון. אז אני אלך לשמוע את זה. אני אלך לשמוע. עטילה אוני, דוד ורטיים מזרחי. לא, תשמע, אני חושב שחייבים באיזשהו מקום שהם בשידור הם מתיישרים. איי. ובכל אופן, אנחנו לא צריכים להתנצל. איך אומרים? אף אחד, זה באצבעותינו ובפיותינו ובשכלנו, עשינו את זה מאיפה שהגענו. וכל הכבוד לדבר אחד. ועלינו, ואנחנו נעשה, אני אעשה את המקסימום שאני יכול ואת כל הניסיון שלי אני אביא כדי לנהל כמו שצריך את גלי צהל.